אני רוצה להגיד לכם כלל ביהדות לגבי עוברי ניסיונות. אין יהודי שלא עובר ניסיונות. כל מי שעובר ניסיון שיזכור את זה. כל מי שעובר ניסיון שידע את זה. חרוט לך את זה כמו על הסלע. גם שירדו מלא גשמים, זה יישאר חרוט. תזכור. לא משנה איזה ניסיון אתה עובר, ולא משנה כמה ניסיונות אתה עובר, תדע לך, אם אתה עובר, וכמה שיותר, וכמה שיותר קשה, זה רק מעיד עליך כמה יהודי אתה. אתה יודע למה? מי מעביר את הניסיונות? בורא עולם. על ידי איזה שליח? השטן. השטן בעצם זה שיגרום לך לקבל שכר גבוה. אבל למה אתה עובר ניסיונות? למה ממך רוצים לקחת? למה לך לא רוצים לתת? למה אותך רוצים להפיל? למה נתפלים אליך? אתה יודע למה? תזכור. תזכרו כולם. גנב! שהוא רוצה להיות גנב, והוא מתכנן לגנוב כי הוא כבר גנב, אז הוא מתחיל לחפש ממי לגנוב. ובשביל שהעבודה שלו תכניס לו את הפרנסה שלו ותביא לו את האספק שלו למקצוע שלו, גם צריך לדעת ממי לגנוב. זאת אומרת, לזה שהוא הולך לגנוב בנו צריך להיות משהו בעל ערך. ומה שהכי בטוח, שהוא יוצא לגנוב, הוא בחיים לא ייכנס לבית שהוא ריק. וככה זה השטן. יהודי כלום, הוא לא ינסה אותו. יהודי שום דבר, הוא לא יבוא אליו. אבל יהודי מלא, יהודי ענק, יהודי עם מלא נכסים, עם מלא יהלומים, עם מלא מצוות, עם אין ספור מצוות, ככה, ענק במצוות, גדול! השטן יתנפל לו כל יום, למה? אני רוצה להפיל אותך, אני רוצה שתאבד את מה שהשגת, אני רוצה שתאבד את עצמך, כי המטרה שלי לגנוב ממי שיש, לך יש הרבה, לכן אני גונב אותך, לכן אני משגע אותך, אתה שווה הרבה. אז אם אתה עובר ניסיונות קשים, תזכור שאתה בעל ערך אצל אלוקים, לכן הוא שולח את הגנבים לפרוץ ממך.